למה אנחנו מחפשים פתרונות טכנולוגיים וכלכליים בזמן שיש לנו מתחת לאף פתרון מוכח וטבעי ללא חומרים משמרים? כל מה שצריך זה להחזיר אותו לשימוש. הטבע יכול להציל אותנו ממשבר האקלים. כן, כן, למרות הדרך בה התייחסנו אליו, הוא עדיין בעל ברית נפלא עם יכולת ריפוי מופלאה, שמוכן לעשות את זה בשמחה אם רק ניתן לו. כאשר מערכות חיים כמו יערות, ביצות או קרקעית הים יתאוששו מהנזק שנגרם להן ויסגשגו מחדש, הן יפחיתו את ריכוז הפחמן באטמוספירה ואת כל הנזקים שנובעים מכך. ההתחדשות של אותן מערכות תקטין את הכחדת בעלי החיים והצמחים, תבלום את הקריסה האקולוגית ותיצור סביבת חיים עשירה ומגוונת שמסייעת גם היא בהפחתת רמת הפחמן, במניעת שריפות ובשיקום הצומח. איך נעשה זאת? בשלושה צעדים. הגנה, להגן על הים, היערות והביצות מנזק נוסף, שיקום, לשקם את מערכות החיים שנפגעו, ומימון, להפסיק לממן מוצרים ושירותים שגורמים נזק לסביבה ולהתחיל לממן צעדים שישקמו אותה. בואו נראה לטבע שהטבע האנושי יכול להשתנות.